נמצא אסף קמר שלנו, הוא הלך לשחק קצת. קמר, מה העניינים? בוקר טוב, עטילה. אני נמצא בכנס דרקוניקון למשחקי שולחן, יש כאן מזגן, אני מאוד נהנה, שמעתי את התיאור של דני על מזג אוויר, ופה זה מקום אידיאלי להעביר בו את סוף הקיץ עם הילדים, עם המשפחה. יש כאן כנס מאוד מעניין, המון אנשים מכל הסוגים, ילדים, מבוגרים, דתיים, חילונים, כולם באו לכנס של משחקי קופסה. מה זה כנס משחקי קופסה? בואו נראה. מה העניינים, דניאל? בוא תסביר לנו מה קורה כאן. בעצם כאן יש לנו מאות אנשים שבאים לשחק, משחקים משחקי קופסה כמו קטן, ומי שמכיר, וכמו ספלנדור, ומשחקים משחקי תפקידים, וכולם, אתם רואים כאן, יושבים ונהנים. ובעצם זה חוויה מאוד חברית ומאוד משפחתית. לצאת קצת מהמסכים, במקום טלוויזיה, במקום יוטיוב, באים ומשחקים פנים לפנים. אבל מה זה משחקי קופסה? זה כמו שהיה לנו שש בש בעבר? זה כמו שש בש, אפשר להגיד, אבל זה גם משחקים כאילו לשלושה וארבעה וחמישה אנשים. יש משחקים שהם שיתופיים, שכולם ביחד כאילו ממלאים איזו משימה, נניח למצוא מי הרוצח, ויש משחקים גם שהם תחרותיים, שמתחרים אחד בשני. ויש גם טורנירים כאן, יש גם כאילו אנשים שממש מתאמנים כל השנה ובאים לטורניר ובאים לשחק בו. הכנס נערך היום וגם מחר, נכון? הכנס נערך היום עד 11 בערב, ואם יום מחר מ-9 בבוקר עד 3:30 אחרי צהריים, הוא בעצם יומיים. וכמה זה עולה? מ-30 שקל לכניסה, ומשתתפים באירועים או טורניר, זה גם 40 או 50 שקל ליום אחד. אז בואו ניכנס לכנס ונראה מה קורה כאן. כאן קודם כל יש המון המון ספרים וכל מיני אביזרים שקשורים למשחקי תפקידים, משחקי קופסה, כל מיני קוביות מזוויות שונות, משולשות, מרובעות, מטבעות זהב אמיתיים. זה המטבעות זהב אמיתיים? לא. אז מה אתה מוכר? אני מוכר משחקי תפקידים. יש פה הרבה שיטות של משחקי תפקידים שאנחנו מוכרים. מה עוד אני יכול... נראה לי זה אנחנו הבנו בערך מה קורה כאן. בואו ניכנס פנימה, נראה את המקום שבו בתכלס משחקים. אנחנו בתחילת היום, ככה שבעתיד הקרוב כל השולחנות האלה יתמלאו באנשים שמשחקים במשחקי קלפים מיוחדים. מה שלומכם, חבר'ה? מה זה המשחק הזה? מה שמך, אדוני? אני מלמד אותך. בן כמה אתה? אני בן 25. אוקיי, ומה שמך? שמי אלי. אלי, אז מה זה המשחק הזה? אני מלמד אותו קארדפייט ונגארד, זה משחק קלפים יפני, מחברת בושירוד. זה משחק של אסטרטגיה. זה הרבה הלוך ושוב בין שחקנים שונים, והמטרה היא להביא את היריב לשש נזק. אוקיי, והקלפים הם... באמת קלפים מיפן אני רואה, של כל מיני גיבורי על. כן, זה בערך קונספט. אוקיי. וכאן, יש פה אירוע מאוד מאוד מעניין, שזה נקרא מיניאטורות. אלה הם בעצם מיניאטורות, כל מיני חיילים קטנים שהחובבים בונים, מסדרים, צובעים, וזה משמש למשחק. נמצא איתי אחד חגי, נכון? אז חגי, בוא תספר לי בדיוק מה זה המיניאטורות. אולי תשב שנראה את המיניאטורות, תשב בבקשה. מה זה, מה אנחנו רואים פה בעצם? המשחק הזה נקרא King of War. הוא משחק תחרותי לשני שחקנים, שבעצם המטרה שלו זה שכל שחקן שולט בצבא, שנלחם בצבא שמולו. כל קבוצה כזאת של מיניאטורות היא יחידה, וזה פחות או יותר, מגלגלים קוביות ונלחם אחד בשני. עכשיו, את החיילים הקטנים האלה בעצם כל חייל קטן שאני מחזיק פה, אתה צבעת אותו וחיברת אותו? כן, החיילים מגיעים מפורקים, הם מגיעים על עצי פלסטיק, הם מגיעים לא צבועים, לא מודבקים, כל דבר צבעתי, הדבקתי גם את כל הבניינים שיש פה, חוץ מלדעתי זה, זה פחות או יותר. ממש עבודת נמלים. כן, אבל היינו שנתיים שלא עבדנו, אז זה מה שעשינו. זאת אומרת, בשנתיים של הקורונה היה לך הרבה זמן לצבוע את כל מה שקורה כאן. בדיוק, זה פחות או יותר, זה מעביר את הזמן בעיקר. ולמי מתאים המשחק הזה? לאיזה גיל? אני עברתי גם חוגים לילדים, ורצתי לילדים בכיתה ב' ואפילו א'. ברגע שילד מספיק מבוגר כדי לא לאכול את המיניאטורות, אני יכול ללמד את המשחק. אוקיי. מדהים, מדהים. תסתכלו איזה יופי, מה הולך כאן, כמה אנשים... מסתובבים, משחקים, כאן יש משחקי קופסה מכל מיני סוגים, מכל הסוגים ומכל הגדלים. כמו שאתם רואים. זה מדהים אסף, כי כולנו בטוחים שכולם במסכים, ותראה איזה יופי,
אנשים לא מוותרים על החוויה המשותפת הזו, ווואו, מגניב לגמרי. טוב, לך תשב, תביא לנו איזה פרס או משהו, תביא איזה הישג. אני אנסה לשחק, הכללים פה מאוד מורכבים ומבלבלים. הבן שלי למעשה הביא אותי לכאן, ומה כל כך כיף בלשחק במשחקים, משחקי הקופסה? אני לא יודע מה איתכם, אבל שאני יושב עם חברים שלי, אני לא יכול סתם לשבת ולראות טלוויזיה או לדבר על דברים בחיים. אני אוהב לשבת, לפתוח משחק טוב ושיהיה לי מעניין. עכשיו, התחום הזה זה תחום רחב בצורה יוצאת דופן, שאתה יכול למצוא כל אחד יש משחק שמעניין אותו יותר, משחק שמעניין אותו פחות, וזה המקום באמת להתחבר לדברים האלה. אני כבר אומר לך, אני מתחיל להתחבר, אני הולך לשבת באחד ממשחקי הקלפים העדינים והקלים יותר, ואני הולך ליהנות כאן, חופשה משפחתית בתל אביב. יהיה כיף. תודה רבה לך, ותהנה, אסף. תודה.